אלוהו כאן עיגל. היקום, כפי שאמרתי, הוא המימד שלי בכל הישויות שבאספקלריה. אז מונופול 7 מככב כבר, היקף מחירות ילך ויגבר לאט לאט, מתעתד להגיע לאוניברסיטאות בארצות הברית. אני אוניברסלית, לא לשכוח. אני מזכירה את זה לעצמי, למי שרוצה. התקבלתי לאגודת הסופרים כסופרת מן המניין, שזה הישג נכבד בהגשמת חלום של מעבר ליוצרת רגילה. אז זה כיף לא נורמלי. מפגשים, עניינים, ספרים, קלאסה, סבבה. אני הכל ולא כלום. הכל מלמעלה. שואלים אותי, מה סרט מאפיונרי, מה הקטע זה המאפיה, מה זה המטפחת, מה הקשר בכלל? תגידי, את רצינית? את מה? למה אני לוחשת? שמשמר הצניעות לא יתפוס אותי פתאום. אבל אני מאזנת, כמובן. ספר דברים, פרשיות. הכל מחולק, מקוטלג. יפה. הספר, פרקים, פרקים, פרקים. סינופסיס, בצורת סינופסיס כתבתי אותו. ובעזרת השם זה יגיע לידיים הנכונות. אמן סדרה בטלוויזיה, בקולנוע. Who knows? There is Spielberg, there is the opportunities never ended. The unended story by me. Welcome to my club, my friends. Thanks for listening.